זה היה לא צפוי. אל תביני לא נכון, תמיד טוב לראות אותך, אבל לרוב זה אומר שיש בעיות. מה שיש לי לומר הוא לאוזני אביר ג'די בלבד. אני מניח שאני מוסמך. אתה מוסמך יותר ממני. עקבתי אחרי שידורים שהתקבלו ממוסטפר כדי למצוא עוד מידע על לורד הסית. ו? אני לא מוצאת שום מידע חדש עליו, אבל למדתי הרבה על החוקרים שלו. נראה שיש להם משימה נוספת להשיב חזרה. טוב, ידוע שהם אחרי ג'די. את מי עוד הם מחפשים? כרגע אני יכולה רק לנחש. הצלחתי לפענח 2 סדרות של קורדינטות. אני יוצאת עכשיו לחקור את הראשונה. ואת רוצה שאני אבדוק את הסדרה השנייה. אני בפנים. אולי שעזרא יצטרף לסיור. הוא כבר קיבל תדרוך על המשימה הזאת. היי! היא אמרה שזה לאוזני ג'די בלבד. מלחמת הכוכבים המורדיים, פרק חדש, שישי ב5:30.